אני חושב שבדרך כלל אנחנו בכלל היהודים יותר אקטיביים. כשאתה בא אל העיר מיד אתה רואה אותם, הם מאוד אקטיביים. הם מאוד מלאי התלהבות יותר וחיות יותר. הם עושים הרבה יותר דברים. גם בתחום של החסד נגיד. היינו אצל ראש העיר ודיברנו איתו וסיפרנו לו על החסד שפה. יש ארגון נגיד שנותנים הלוואות של כסף בלי ריבית. אתה צריך לחתום, אתה צריך להביא מישהו שיהיה אחראי. ושזה, אתה מספר את זה למקומות אחרים, הם לא מבינים איך זה. יש לנו כזה ארגון שנקרא הרייבים, שכל מי שחס ושלום נפטר, מת, אז עוזרים, שמים כסף, אוספים מכל היהודים כסף, שמים לכל אחד מהילדים שלו 25 אלף אירו, שיהיה לו כסף להתחתן. עוזרים למשפחה. יש לנו ארגונים פה ששולחים לאכול למשפחות עניות כל שבוע. כל שבוע אנשים מקבלים ארגזים של בשר, דגים ואוכל. יש ארגון למי שהולך להתחתן ואין לו את האפשרויות, אז יש קופה מיוחדת שעוזרים להם. יש ארגון לתת סמלות, יש ארגון לתת בגדים בחינם. יש המון ארגונים שמנסים לעזור לכל אחד במצב שלו, כל אחד בבעיות שלו. יש ארגון, אצלנו יש ארגון של הוטליין, שכל פעם שיש למישהו בעיה, הוא לא רוצה לספר את זה, הוא יכול להתקשר לטלפון 24 שעות ביום, ולהגיד שיש לו בעיה עם אשתו, עם הילדים שלו, עם עצמו. ויש שם אנשים שיושבים בצרפתית, באנגלית, בפלמית, ברוסית, בעברית, ביידיש, ועונים לו. יש המון ארגונים שמנסים לעזור אחד לשני.